התורה מדברת איתנו על כי תבוא אל הארץ, מדברים פה ודאי, מגיעים לארץ ישראל, מתחייבים במצווה הראשונה הגדולה והחשובה של ביקורים. מצוות ביקורים, רבותיי, זה להראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו שם, כלום לא שלי, הכל שלך. אתם יודעים מה זה, בן אדם היה כל החיים שלו במצרים, עבד, לא היה לו שום קניין אישי שלו. 40 שנה במדבר אין להם כלום, יש להם מן מן השמיים, אף אחד אין לו פיסת קרקע, אין לו כלום. פתאום אתה נהיה בעל הבית, מקבל אדמה, שותל, וואו, פריגני. יש פה איזה מין הרגשה של עליונות, של כוחי ועוצם ידי. מה אתה אומר? סטופ. פרי ראשון שיוצא לך. ראה תאנה שביקרה, רימון שביקר, קורך עליו גני ואומר, הרי אלו ביקורים. זה לכבודך השם, זה שייך לך, זה לא שלי. נולד לך בן בכור, של מי זה? של הקדוש ברוך הוא. בכור בניך תיתן לי, וכל מכניך תזכר, פטר שור ושה. כל מה שראשון, שלי. למה? תזכור מי ברא את העולם. תזכור מי כאן בעל הבית. אין כוחי ועוצם ידי. כוחי ועוצם ידי, רבותיי, פירושו, חס ושלום ורם לבביך ושכחת את אדוני אלוהיך. היסוד של הביקורים, רבותיי, הוא הכרה במלכו של עולם. הכרה באלוקות. הכרה בזה שאני יכול לנסות לעשות בידיים שלי, אבל אני צריך לזכור דבר אחד, שבסופו של דבר מי שעושה זה רק הוא יתברך. אני מחוץ לתמונה. יש מדרש. המדרש אומר, וברכך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך אשר תעשה. אומר המדרש מה זה? ברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. אם ברכך השם אלוקיך, בשביל מה לעשות? שהשם יברך וזהו. בשביל מה צריך לעבוד? שיברך. אומר המדרש, לא יברך השם אלא אם כן תעשה במעשה ידיך. אתה תעשה ואני אברך. הקדוש ברוך הוא מבקש ממך השתדלות. תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. למה? למה באמת לא שיהיה לנו ככה הכל? אני יושב ואחלום. למה? כי כדי להשאיר את העולם בהנהגה טבעית ולא הנהגה ניסית. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שהעולם שלו יתנהג בהנהגה ניסית. ולמה? למה אין לנו ניסים היום? יש ניסים, רק נסתרים. למה? למה לא רואים היום עמוד ענן ועמוד האש וקריאת ים סוף? הקדוש ברוך הוא לא אוהב הנהגה ניסית. למה? כי זה שולל מהאדם, האדם כביכול את הבחירה. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בחירה בעולם. אנשים יגידו לך, שמע, טבע, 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 הכל טבע. מה קרה לך? זה טבע. נראה הכל טבע, שמש זה טבע, ירח זה טבע, כוכבים זה טבע, אוויר זה טבע, חמצן זה טבע, הכל טבע. נושם זה טבע, רואה זה טבע, אתה יודע כמה שרירים יש לך בעיניים, יא מזרוב. אתה יודע כמה חיישני טעם יש לבן אדם בפה, רבותיי, 1.5 מיליארד חיישני טעם רק, שאתה מכניס לפה. מערכות מטורפות יש לך בתוך הגוף שלך, ואתה אומר, טבע, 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 טבע זה תעשיית תרופות. מה טבע? ים הבול. יש כאן בעל הבית, יש מישהו שיצר את העולם, תגיד לי מה זה נראה לך פה. מה זה השטויות האלה? אבל זה האדם. בוא נשאיר את העולם להנהגה טבעית. אתה תעשה ואני אברך. יש כאלה גם שמעתי אותם בטיעון. היום זה בחירות. מדינת ישראל נמצאת בסכנה קיומית מבחינת דת. ביקש לבן לעקור את הכל. יש כאלה מה אומרים לי, שם יעזור, שם יעזור, שם יעזור. מה שצריך להיות זה מה שיהיה. הוא אומר, תעשה את שלך. אמרתי לאחד, השם יעזור, אל תלך לעבודה, השם יעזור. לא תלך לעבוד, מה אתה חסר אמונה? מה אתה מאמין בבחירות שהכל השם יעזור? גם בעבודה, אל תלך לעבוד, חכה שהשם יעזור, שירך המן ליד הדלת. לא ירד המן ליד הדלת, אולי המן יעמוד לך ליד הדלת, ידפוק לך פטיש בראש שלך. מה אתה מבלבל את המוח? תעשה את שלך והשם יברך. מה זה? מה זה השטויות האלה? שמעו מילים של הבעל שם טוב הקדוש. אומר הבעל שם טוב, מה זה אמונה? תגדיר לי אמונה. אמונה זה מעל הדעת. איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה, נכון? אם אני רואה, אז מה צריך להאמין? אמונה זה משהו שאני לא רואה. אומר הבעל שם טוב, בוא ואסביר לך, תשמעו איזה מילים מבהילות של הבעל שם טוב הקדוש, תשמעו איזה יופי. אומר הבעל שם טוב, תראה מה זה אמונה. לפני שאתה הולך לעבוד, להביא פרנסה, אתה צריך לדעת אם אין אני לי מי לי. דע לך, אם לא תלך, לא יהיה לך. אומר, יש שני מאמרים סותרים. מצד אחד כתוב אם אין אני לי מי לי, מצד השני כתוב, אין עוד מלבדו. משמע שהוא עושה הכל. פעם אחת כתוב אני עושה הכל, אם אין אני לי מי לי, פעם אחת כתוב אין עוד מלבדו. שואל בעל שם טוב, זה יכול להיות. אומר, לא קשיא. כאן לפני, כאן אחרי. לפני העבודה, לפני שאתה עושה לעבודה, דע לך, אם אין אני לי מי לי, לא תלך, לא יהיה לך. אומר, אבל אחרי שהלכת, דע לך, אין עוד מלבדו. רק הוא נתן לך את הפרנסה. אתה הלכת, זה רק היה קישוט. אבל תגיד לי, אתה משגע אותי, אתה לא אין לך, כן, זו האמונה. איפה שמתנגש לך השכל, שם האמונה.
גם שאתה עושה וגם שאתה מצליח והיבול עלה והכל הצליח, הלו, אספת דגניך ותירושך וצריך, אבל תהיה סבסתך ותירך ואכלת וסברת, ישמרו לכם פני פני לבבכם. הופה, ראית כמה יבול, ראית איך הצלחתי?